עדיין תספר לנו קצת מה אתה עושה ומה אתה עוסק. אני עובד במושב יודפת, אני עושה החזקה שוטפת ליישוב, איסוף גזם, מטאטא כביש, תיקונים, חציר ללקוחות עם סוסים, פיתוח שטח לבתים חדשים, הכנסת אדמה, עבודות עפר קלות, כל מה שהפרארי עושה בנאמנות רבה. כבר 8 שנים עם הכלי, התחלתי עם כלי מחברה אחרת שהיה אכזבה גדולה. 8 שנים רומן נהדר, גם עם תת-קוף וגם עם הכלי. החלפתי באמצע כלי, שדרגתי לשתי מהירויות, כלי נהדר. יש לי מגוון רחב מאוד של אביזרים, כמעט 10 אביזרים. בהשוואה לכלי הקודם, מה היתרונות של הפרארי? יכולת הרמה, 0 תקלות, 0 שברים מכניים עד עכשיו. מהירות נסיעה וכוח עבודה הרבה יותר גדול. יציבות, אנחנו גרים על הר, אז היציבות מאוד חשובה. בשיפועים, בעליות, בירידות. חסך לך בעלויות? אין עלויות. העלויות הן מאוד נמוכות. גם אם אתה קובע טיפולים בזמן ומתאם, אז הכל יוצא יחסית זול, ובתמיכה טלפונית בתקלות אם צריך מקבלים עזרה. ממליץ? מאוד.